נשמה. נר לבבי דבריך ואוהב נתינתי. נשבעתי לקיים ולשמור משפטי צדקך, נעניתי עד מאוד אדוני חיי ודבריך. מגות פי ויוצא נא אדוני משפטיך למדני, נפשי וכפי פני. תורתך לא שכחתי, נתנו רשעים פח ותפקידך לא טעיתי. נחלתי עדותיך לעולם כי ששון ליבי עמה. נטיתי ליבי לעשות חוקותיך לעולם עקב. שיר. שרים ודפים לחינם מדבריך פחד ליבי. שש מפריע למידותיך כנושא שלל רע. שקר שנאתי ותאבה תורתך אהבתי. שבע ביום אלוהיך על משפטי צדקך. שלום רב לאוהבי תורתך ואין לעמוד מכשול. שיברתי ישועתך אדוני ותורתך עשיתי. שומרה נפשי עדותיך ואוהביהם מאוד. שמרתי פקדיך ועדותיך ככל דרכי נגדך. אמן. אמרתי תורתך כל היום משיחתי, מאוהבי תחכימני מצוותיך כי לעולם לי. מכל מלמדי השכלתי כי עדותיך שיחה לי. מזקנים אתבונן כי פיקודיך נצרתי. מכל אורח רע קלעתי, רגלי למען לשמור דבריך. משפטיך לא סרתי כי אתה הורשני. למען ימצאו לחיקי אמרתך מדבש לפי. ומפיקודיך אתבונן על כן שנאתי כל אורח שקר. הורני אדוני דרך חוקיך ויצורנה עקב, והנני בעזרת תורתך ושמרנה בכל לב. אדריכני בנתיב מצוותיך כי לא חפצתי, את ליבי אל עדותיך ועל בארצה. אעבר עיני מרוב שווא, בדרכיך חייני, אתם לעבדך, נמרתך אשר ליראתך, אעבר חרפתי אשר יגורתי כי משפטיך טובים. הנה תאבתי לפקדיך ולצדקתך חייני. קדיש. גדל והתקדש שמי רבה, ועלמה דיברה חירותי והמליך מלכותי ויצמח פורקני וקרב משיחי. וחייכון ומלכון וחיית לכל בית ישראל והגלה ובזמן קריב ויגמרו אמן. ויהיה שמי רבה לברך לעולם ולמעל מיה. יתברך ויתחרק ויתברך ויתרומם ויתנשא ויתהדר. ויתעלה ויתעלה לשמי בקודשה וברכו. ויעילה מן כל ברכתה שבתה ושלחתה ונחמתה דמרן וענה ואמרו אמן. יש למה רבה משמעאל ויחייני ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ולאומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. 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 השם של האמא שלה? השם של האמא. השם של האמא. של האמא של אבא נחמן, האמא רבקה. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מאירים ומזהירים. לנשמת הגברת מנוחה, מנו בת נחמן ורבקה, שהלכה לעולמה, בעבור שבני משפחתה ומכריה מתפללים לעילוי נשמתה, בגן עדן תהא מנוחתה. לכן בעל הרחמים יסתיריה בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתה, אדוני הוא נחלתה. ותנוח בשלום על משכבה, ונאמר אמן. תהא נשמתה צרורה בצרור החיים. אמן, אמן, אמן. מה אומר ומה אוסיף? הברכים מדברים בשמי, אבל אנחנו נדבר במרכז להעשרה שאנחנו עכשיו נפנה אליו, ואני מזמין את כולם לבוא לשם. מי שלא יודע את הדרך, שיצא אחרי מישהו שכן יודע.
לא, אין בעיה. מול השופרסל. תגיד עוד פעם את הכתובת. אם הייתי יודע הייתי אומר את הכתובת. מול השופרסל. אני כתבתי, כתבת אבל. 183? כן. זה מול איש פירו. שלח מתחם איש פירו.